טיפל לאורך התקופה בטענות שהיו כלפי הארגון. זה עורך הדין גיטית שומאכר שהיא מנהלת החטיבה, היא יצאה לחופשת לידה לפני חודש, אני עכשיו, מכיוון שאין מנהל חטיבה מחליף, אני מחליפה אותה, טיפלה בזה בצמוד אליי, מתחתיה סייעו בטיפול וגם התכתבו מול העמותה, עורך הדין הילה בניטה ורואת חשבון רחל יוסף שנמצאת פה. האם עורך הדין בניטה קשורה באיזושהי צורה לארגון? עורך הדין בניטה, אבא שלה הוא נכה צה"ל. ומה המעורבות שלה בארגון שאת יודעת? מעבר לזה אין לה שום מעורבות בארגון. מכיוון שגם נשאלנו על זה בעבר, עורך הדין בניטה זכאית כמו מאות אלפי זכאים אחרים להשתמש בשירותי בית הלוחם, והיא גם משתמשת, ומבדיקה שאני...